יפה, תני, קחי, קחי, קחי קצת מהאוכל של דבש, קחי מהאוכל של דבש, מלני. יופי, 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 מצוין. עכשיו תני לי דבש ביד, שתאכל ממך. קחי. יופי, יופי, מצוין דבש, יופי. תאכלי, תאכלי, תני, תני לה עוד, תני לה עוד, תני לה עוד. תני לה עוד, מלני, תני לה עוד, נו. קדימה, תני לה עוד. קחי. יופי, מצוין. את סופרת את האוכל של דבש? יופי, קחי קצת אוכל, קחי קצת אוכל. אוי, קופץ פה, אתה לא מבין? זה בסדר. זהו, תחזיקי את האוכל בידיים. יופי. לא כל כלב, כלבים לא יציבים נפשית. זה היה עוד אחד. תראה, את מבקשת בשביל דבש אוכל? כן? עוד אחד פה. עוד אחד פה? כן, למה? למי עוד אחד? בשביל מי זה? של בושי. של בושי, נכון, של בושי. הנה, קחי, תני את זה לאוכל, תני לדבש. לא, דבש. דבש? יופי, יופי, מצוין, יופי. כל הכבוד. יופי. לכי לאמא, לכי לאמא, ואמא תשטוף לך ידיים. לא כל כלב, כלבים לא יציבים נפשית. זה היה עוד אחד. תראה, את מבקשת בשביל דבש אוכל? כן? עוד אחד פה. עוד אחד פה? כן, למה? למי עוד אחד? בשביל מי זה? של בושי. של בושי, נכון. תני לה עוד, מלני, תני לה עוד, נו. קדימה, תני לה עוד. קחי. יופי, מצוין. את סופרת את האוכל של דבש? יופי, קחי קצת אוכל, קחי קצת אוכל. אוי, קופץ פה, אתה לא מבין? זה בסדר. זהו, תחזיקי את האוכל בידיים. יופי. יפה, תני, קחי, קחי, קחי קצת מהאוכל של דבש, קחי מהאוכל של דבש, מלני. יופי, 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 מצוין. עכשיו תני לי דבש ביד, שתאכל ממך. קחי. יופי, יופי, מצוין דבש, יופי. תאכלי, תאכלי, תני, תני לה עוד, תני לה עוד, תני לה עוד. כל כלב אחר הנואם עליה. מה? כל כלב אחר